את מעבירה לי אור ערום ודק כלבשה. כשיורד חושך וצינה עולה, ליבך כבר לא איתי, יש נשירה ברגש. אפו המעוקל של הלילה מריח את כל הבלתי נראה. מי תהום מבעבעים סוד ברחש החשוך הבלתי נשמע, מפת תנועותינו נחשפת לעשות. השיר השני והאחרון נקרא תמונת ריחות. ריח בשרך אהוב עליי יותר מריחות פרחים וקסמים. לאחר גשמי האהבה הלילה הריח מזיעה חריפה. לקחתי את עצמנו לטיול לילי הערפל נגס בנו. ריחו ליווה אותנו בריחות צמיגים כאילו העולם נשרף בינינו. חזרנו ואת שאלת מה השעה. מרחוק כמתהום עלתה המציאות כמו אור מומצא מחולות השחר. נרתעתי לאחור. ריח אחר עלה ממך. האם זוהי גביעת האהבה? מזל טוב.